אהלן וסהלן. יש שתי שיטות איך להגיע לניגונים, לנגן אותם טוב. שיטה ראשונה זה לעשות הרבה תרגילים לפני כן, ואז להגיע לניגון ולנגן אותו אחרי שעשית מלא תרגילים. ויש שיטה שבעצם מהניגון אתה מנגן ניגון, ודרך הניגון אתה לומד עוד ניגונים. אתה למשל לוקח ניגון מסוים ומנגן אותו בכל הסולמות בקלרינט. מכל נקודה בקלרינט אתה מתחיל את הניגון. נתחיל איזה ניגון פשוט. ניגנתי את זה פה במי מז'ור, זה לא חשוב, גם אם אתם לא מבינים מה זה. אז התחלתי אותו מהנקודה הכי נמוכה של הקלרינט. אז בואו נתחיל את זה עכשיו, חצי טון למעלה. אחרי זה, הלאה, עוד חצי טון למעלה. וכולו וכולו. וכן למעלה בקודש, עד למעלה למעלה. אז זה, הנה רעיון שאתה לוקח ניגון, ואתה מעתיק אותו לעוד מקומות, ודרך הניגון אתה לומד את הסולמות ואת המעברים בקלרינט. אז אנחנו ניקח עכשיו ניגון את רשנשר מספר 5 שניגענו ביאפצ'יק, ודרך הניגון הזה אנחנו נבנה שלושה תרגילים. אז נתחיל אותו עד למקום שבאמת נוציא תרגיל מתוך הניגון. אז הקטע שמסיים את הבית, בוא נעשה ממנו תרגיל. מה קורה בעצם במקום הזה? אם הסולם מי שאני מנגן בו כרגע הוא מי מינור, אני מתחיל מהדרגה השלישית של הסולם. 1, 2, 3, עושה דבר כזה. טה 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 טה, כן, קופץ 2. טה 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 טה. אחרי זה מהדרגה הנמוכה יותר, מפה, אותו דבר. טה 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 טה. ואז טה רה בדה בה פה בה פה דה פה דה פה רה. אז בואו ניקח את הדבר הזה ונעשה ממנו תרגיל. נתחיל מי למעלה בסולם. מי מינור למעלה. זה מה שקורה. פה רה פה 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 רה פה פה. רק עשיתי את זה בדרגה הכי גבוהה בסולם. מי... יורד דרגה ועושה את זה מדרגה אחת מתחת, וכן הלאה. אפשר כמובן לרדת עד למטה בקלרינט, שזה עוד יותר מומלץ. ונמשיך את הניגון. עכשיו מגיע השערה, מה קורה פה מעכשיו? אז בעצם מה שקורה פה עכשיו זה פירוק אקורדים על פני הסולם. בסולם יש אקורדים, מה זה אומר? מי מינור? אני מתחיל אקורד על המי מינור, שזה אומר שאני עושה צליל, מדלג צליל ואת הצליל אחריו. מי מדלג על פא דיאז ומנגן את סול. מי סול, ואז שוב מדלג על לה ומנגן את סי. מי סול סי. אותו דבר בכל דרגה בסולם. אז מה שקורה פה מהניגון, אנחנו עושים את זה ככה. מתחילים את האקורד לה. רק עושים אותו באופן כזה. לה וישר לצליל הגבוה של האקורד. אחרי שעשיתי לה, אני יורד את האקורד מלמעלה. עכשיו יורד דרגה, אותו דבר מסול.
נמשיך את הניגון. מה קורה פה? פה יש לנו את הקורד סול מז'ור, שהוא מתחיל מהדרגה השלישית שזה C. סול מז'ור זה סול, C, רה, סול. אז אני מתחיל פה מ-C ועושה ארבע צלילים. ואז מ-רה. שוב, סול ואז את הדבר הזה. אז בוא נעשה תרגיל. כל אקורד, בוא ניקח את סול, נעשה את זה מלמטה. אפשר לעשות כמובן את הדבר הזה בכל אקורד, בכל סולם. יש לנו הלאה. אפשר לבנות עוד תרגילים על הניגון הזה ועל עוד ניגונים. אז זה דרך טובה להתחיל מהניגונים, למצוא תבניות בתוך הניגונים ולהתאמן עליהם, על כל הסולמות ועל כל הסולם ודרגות וכל וכל, כמו שלמדנו. בהצלחה מרובה.